לעתים דברים שמן הלב יוצאים. ואם בילינו כאן יחדיו ונהנינו עד מאוד, זו גם העת פה להודות, לשיר בשיר מזמור. עברו חלפו ביעף 18 ימים, ונדמה שאת הטיול אנחנו רק מתחילים. ואם בכל זאת הביתה נשים פעמינו חזרה, לא נותר לנו אלא לומר תודה. שלמה וצילי יקרים, תודה מעומק לב על ימים נפלאים, בהם הרחבנו הדעת בתחומים כה רבים. שלמה, הובלת אותנו בנבחי ההיסטוריה, במנהרת הזמן, על פני מיליוני שנים ודורות, בנופי ארץ בראשית, וכלא יאומן איננו חוזות. ארגנטינה, ברזיל, צ'ילה, בכל הדרם בקוטב הדרומי, ממש כמהלכים היינו בתוך גן עדן אמיתי. איים טרופיים, קורקובדו, הר הסוכר, תורס אלפיינה ויופי של אצטדיון, וכולם מושגים המציתים את הדמיון. פיורדים, קרחונים, אגמים, נהרות, מפלים, פלאי הטבע בזה אחר זה אל מול עינינו מתגשמים. והכל בצבעים כה עזים, בגוונים כה רבים, משתאים לאלו המראות ולא מאמינים. ימים מרתקים אין אפרד דל, וכל יום שמפציע הוא ממש פסטיבל. כל יום חוויה מענגת, גדולה מקודמתה, ואנו נעים כמטוטלת בכל אמצעי התחבורה, בים, באוויר וביבשה. מבוקר מוקדם עוד בטרם השחר עלה, ואנו למסדר מתייצבים כמעט כמו מסע קומטה. קבוצה 1, 3, 5 ו2, כך נצא ברון ושיר על השפתיים. אך בדרך אחד כבר מקטר, והשני מפרפר, אחת כבר צולעת והשלישית מרעב גובעת. אך לא רבותיי, לא בבית ספרו. שלמה את כל התוכנית ישלים והוא בשלו. לכל מקום ויעד בזו העת נגיע, כי אחרת אבוי לו מצילה. שלמה מדריכנו הנפלא, נהנינו מנועם דבריך ומסבריך המאלפים, שתמיד בנועם וחן ובנחת נשמעים. תודה גדולה ומיוחדת על היותך מדריך שכזה, אחד יחיד ומיוחד עם לב רחב כזה. לכל בקשה ומשאלה אתה נרתם בשמחה, בסובלנות, בהומור ובחיוך, מסיר כל דאגה. כשאנחנו יושבים לנו בכיף ובנוח, גם שם שלמה לא מוצא מנוח, ובעיצומו של מופע מתחננים, שלמה, שב עמנו, תנוח, אל תירא. אך שלמה עסוק, התדעונה באמת, ולחלק ברבוניות לכל הקבוצה. ירקות טריים, מלפפון, ביצה קשה, דג בנייר כסף, או אפוי למחצה. יש פה למהדרין בית יוסף, ואולי גם בד"ץ, כל אחד יקבל בדיוק על פי הנדרש. דאגתך לקבוצה ולכל פרט בכל זמן ומקום, זה מעבר למה שניתן ממדריך לצפות. אז פנינו לטיול הבא, סין, הודו, יוון או נפאל, ומצידנו יכול להיות גם תימן. ולאחר שישלנו השכלתנו אודות הכורדים מפי אוריה בדרן, מעניין יהיה לנסוע גם בכורדיסטן. אנחנו אחריך צועדים, כי לך נשבענו אמונים. ולך צילה יקרה, את הכוח המניע, את הרוח החיה, את באמת ליבת הקבוצה. בחיוך, באופטימיות, כל בעיה פותרת, ומי יתאר לעצמו כיצד היה אפשר אחרת. אנו כולנו לך מצביעים על הארגון, ההשקעה, בכל אחד מן הימים. והרשו לי לציין במילותיה של המשוררת נעמי שמר, שכל כך מתאים לנו. שלמה וצילה יקרים, דרכנו עמכם דרכים הרבה, מבארכם שתינו לרוב, תמיד נשוב לגן הזה לברך אתכם מקרוב, אז שוב רבות התודות, ובעזרת השם שנתראה רק בשמחות.